פרופסור שמואל מרקו, שלום. בוקר טוב. ראש בית הספר לסביבה ולמדעי כדור הארץ באוניברסיטת תל אביב. הנתונים שאתם מציגים בפנינו מדאיגים מאוד, פרופסור. בהחלט כן. אנחנו נמצאים באזור עם רעידות אדמה, לאורך כל ההיסטוריה היו רעידות אדמה, וכדור הארץ לא התחיל להתנהג באופן שונה, כך שגם בעתיד יהיו רעידות אדמה. פרופסור מרקו, האם מדובר באותה רעידה שכולנו מחכים לה אחת למאה שנים? אותה רעידת אדמה שתמיד אומרים שיש באזור שלנו פעם בדור? בערך. הנפיצות של רעידות אדמה תלויה בעוצמה שלהן. ככל שהעוצמה חזקה יותר, הרעידה נדירה יותר. רעידה מסדר גודל של 6, מה שקוראים בסולם ריכטר, יכולה להיות כל סדר גודל של 100-150 שנה. ובאמת באזור ים המלח, האחרונה הייתה ב-1927, כך שעברו 100 שנה בערך. כן. מה עושה רעידה כזו בעוצמה כזו בעצם למדינה כמו מדינת ישראל, עם הבנייה שאנחנו מכירים אותה ועם המבנים שאנחנו מכירים אותם? אם נשפוט לפי הרעידה האחרונה, זה הדוגמה הכי טובה שיש לנו, נהרגו כ-250 איש, גם בירושלים, גם בבית לחם, גם ברבת עמון, ביריחו, כך שאם ננרמל את זה לכמות האוכלוסייה שיש כיום, 100 שנים אחר כך, האוכלוסייה גדלה ב-2-3 סדרי גודל, אז צפויים מאות נפגעים והרס גדול של תשתיות ונזק לרכוש. כלומר, אם 6.5 בסולם ריכטר, נזק גדול בתשתיות וגם הרבה מאוד הרוגים. ניתן לחזות במדויק מתי הרעידה הזאת תתרחש? אנחנו לא יודעים לחזות במדויק, מכיוון שהתופעה באופן פיזיקלי, באופן מהותי, היא אקראית. זה בערך כמו לנסות לחזות את תאונת הדרכים של מחר. בטוח תהיה תאונת דרכים מחר, אבל אנחנו לא יודעים באיזה כביש ובאיזה רכב ואיזה אנשים ייפגעו. אבל זו תופעה שבטוח תקרה, אבל אנחנו לא יודעים לחזות בדיוק את הזמן. אותו הדבר עם רעידות אדמה. בטוח תהיינה רעידות אדמה, הזמן אנחנו צריכים להיות מוכנים בכל רגע. בערך כמו שאנחנו חוגרים חגורת בטיחות, לא בגלל שאנחנו מתכננים להתנגש או להשתתף בתאונת דרכים, אלא כי אנחנו מוכנים בכל רגע שתקרה תאונת דרכים. אותו הדבר עם רעידות אדמה. ופרופסור, לסיכום, יש משהו שאפשר לעשות? יש משהו שכדאי לנו לדעת בהתנהגות, בהיערכות? יש כאן שתי רמות. ברמה האישית, אנחנו צריכים לדאוג למשל לדברים קטנים, כמו שלא יהיו מדפים שמסוגלים ליפול, שלא יהיו חומרים מסוכנים על מדפים גבוהים, להכין מלאי חירום של מים, בטריות, כל מיני דברים כאלה שנצטרך, או תרופות, ברגע שנצטרך ולא תהיה אפשרות להשיג. וברמה הלאומית, בהחלט אנחנו צריכים להיות מוכנים לאסון כזה, גם מבחינת הטיפול בנפגעים, הפינוי שלהם, העזרה לאוכלוסייה, ההיערכות לאספקה. יש ועדה בין משרדית שאמורה לדאוג לטיפול בכל אלה, ויש תקני בנייה שאמורים לדאוג שהמבנים לא יקרסו ברעידות אדמה. כן. את כל הדברים האלה עושים ברמה הלאומית. ואנחנו כמובן יודעים שיש גם 10,000 מבנים שזקוקים לחיזוקים, וזה לא נעשה, רק 1,000 בודדים עשו את זה, נכון. תוכנית התמ"א המפורסמת, אבל זה דיון אחר לגמרי. פרופסור מרקו, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. תודה לך.